אחים יקרים, זה מוסכם מהראשונים ומאחרונים פה אחד. העולם הולך לקראת טיפוס. העולם הולך לקראת טיפוס, זה חבלי משיח. חיי העולם הזה התמוטטו, השלווה תתערב, חיי הפרט יהפכו לחיי דאגה, פחד ויסורים, וכל העולם כולו יעמוד תחת אימת ארס וחובן. זה חבלי משיח. תהיה מציאות שאין ממשלה, אין מלך ואין שר. באותם הימים תרבנה הצרות לצרף את ישראל כפי הדין, וכל אחד ואחד כפי חיובו יצטער, וכל מי שיקשה עורפו ולא ישוב יאבד, ומי שייתן צברו בעול התשובה וקבלת הצרות בסבר פנים יפות וייתן שכמו לסבול יצטרף ויזכה. זה לשון קודשו של רבנו הרמ"ק הקדוש. כל מי שיקשה עורפו ולא ישוב יאבד, ומי שייתן צברו בעול התשובה וקבלת הצרות בסבר פנים יפות, ייתן שכמו לסבול, יצטרף ויזכה. כי ביכול הקדוש ברוך הוא ימתח חבל ארוך מסוף העולם ועד סופו, וכל בני ישראל כי ביכול יוחזו בזה החבל, והקדוש ברוך הוא ינער בחוזקה את החבל עם הניסיונות והצרות, ורבים ישמטו את החבל ויתייאשו ויפלו ארצה, ורק שומרי התורה ורק המצפים לגאולה ורק אלו שמערערים ועושים תשובה יחזיקו חזק בחבל בכל כוחם ולא ירפו מן החבל אשר יובילם לימות המשיח. כן חביבי, תשכח מזה יותר מלא לשמור שבת, תשכחי מזה ללכת יותר לא צנוע, מנענעים עכשיו את החבל חזק. מי שירצה לשרוד יהיה חייב לאחוז בו חזק עם התקנון של בורא עולם, מי שלא חבל. והתורה מבשרת, ושבת עד השם אלוהיך, השב הוא אשר ישרוד. המצפה, המאמין והמקווה, לקראת ביאת הגואל, לקראת משיח צדקנו, לקראת עולם התיקון, הוא אשר ישרוד. מי יבוא איתי אל עולם התיקון הנוכחי, אל הטוב האמיתי, שזה שקט נפשי לעסוק את רצון השם, ומי יישאר באמצע הדרך ויפול עם הקש? העולם הולך לקראת התיקון. הניסיונות הם ניסיונות קשים וקשים מאוד. חייבים לעבור את זה, ומי שישרוד זה שמישרוד באמונה, בביטחון, בתשובה ובעיניים נחשפות בציפייה אל הגאולה. לא להתייאש, לא להישבר, זה חלק מהתיקון. אתה מחכה ומצפה לקראת ביד משיח, לקראת מה? מה יעשה המשיח? כותב הרמב״ם, המשיח עתיד לעמוד להחזיר מלכות דוד ליושנה. לא להקים ממשלה בכנסת של כופרים, לא, אלא משיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה, לממשלה הראשונה של דוד המלך, של דת, תורה ומצוות, ובונה המקדש ומקבץ נדחי ישראל, וחוזרים כל המשפטים בימיו כשהיו מקודם בזמן תורת משה. כולם הופכים להיות דוסים חביבי, כן. זה ביאת משיח, כולם הולכים לשמור שבת. זה ביאת משיח. ובורא עולם מכוון את הכל לאפס את העולם ולהחזיר את המציאות, כי התורה עומדת לעד. אומרת הגמרא במסכת שבת, אחד משלושת השאלות שנשאל אדם בשעה שנפטר מהעולם לפני שנכנס בכלל לדין בעולם הבא: ציפית לישועה? ציפית לישועה? במצב שעברת בחיים פה, האישי, הפרטני והכללי, האם ציפית לישועה? נשאת עיניים רגע לקראת גאולה אישית ולקראת גאולה כללית? וכך אומר אליהו הנביא בספר תנדב אליהו, מעיד אני עליי שמיים וארץ שהקדוש ברוך הוא יושב ומצפה להם לישראל יותר ממה שמצפה האב לבנו, יותר ממה שמצפה האב לבנו, מצפה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל שיעשו תשובה כדי שיגאל אותם. הגמרא אומרת שאלו תלמידיו את רבי אלעזר, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? אמר להם, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זו הגמרא במסכת סנהדרין, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. הימים באים, אנחנו בחבלי משיח, זה ברור לחלוטין. מה שנותר לנו לעשות זה אמונה פשוטה בבורא עולם, השתדלות בתשובה, בתורה ובמצוות, ופחות להיות מרותק ומאזין לכל מיני חדשות ואבלים שמסביב. גילו ברעדה, לא לצאת ולהתהלך ברחובות, דבר ברור, לשמור על כללי הבטיחות, אבל להתחזק מאוד ביהדות, רק זה מה שיציל אותנו. יעזור הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יתברך, שימתיק מעלינו את כל חבלי משיח, ונזכה בעזרת השם יתברך לגאולה קרובה ברחמים.
כל החולים מאחינו בית ישראל, הקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה במהרה, וכל הבריאים יתמיד בריאותם. אמן, כן, יהי רצון. טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, שלום לכולם, ברכת יום טוב ומבורך. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביור מתוק מדבש, מתוך קונטרס חבלי משיח. חבלי משיח, שיעור תורני נכבד, אודות המצב והתקופה בעולם ובארצנו הקדושה. מצב חירום בינלאומי, אסון, שואה, מגפה, רחמנא ליצלן. כל העולם רועד. בשיעור שלפנינו נעמוד ונשכיל, כי חז"ל הקדושים כבר לפני 2000 שנה, חזו והודיעו על התהליך הזה ושכזה, וכינו אותו בשם חבלי משיח. חבלי משיח הינו הליך מוכרח לקראת ביאת והתגלות משיח. הליך שבקרבו צפון איפוס העולם אל קדמותו, הליך מוכרח שצריך להיות לפני ביאת משיח. גם נתנו לנו עצות מה יעשה אדם וישרוד בזמן זה. הכל ברור ומפורש בפי חז"ל הקדושים. כל אלו בשיעור שלפנינו סביב מאמרי הזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש בקונטרס חבלי משיח. יעזור השם הטוב שיתקן את עולמו שבראו בטוב, שיתקן את עולמו ברחמים, ישלח רפואה שלמה לכל אחינו בית ישראל בכל מקום שהם, והבריאים יתמיד את בריאותם, ונזכה כולנו לגאולה ברחמים ובקרוב, אמן, כן, יהי רצון. ובכן רבותיי היקרים, בברכת המזון אנחנו אומרים בכל פעם, הרחמן הוא יחיינו ויזכנו ויקרבנו לימות המשיח. זאת תפילה, מתפללים שנזכה להגיע, לחיות ולזכות ולהתקרב לימות המשיח. ימות המשיח הם חזרת העולם לתיקונו הרוחני השלם. כמו זמן אדם הראשון קודם החטא. זה ימות המשיח. כך כותב רבנו המהר"ל בספר נצח ישראל. מהות ימות המשיח שעליהם אנו מתפללים, חזרת העולם לתיקונו הרוחני השלם, כבזמן אדם הראשון קודם החטא. העולם הולך ונתקן. לא רק עם ישראל בלבד, אלא העולם כולו יתוקן במלכות שדי. כמו שהפסוק אומר בספר צפניה, בספר ישעיה, והיה באחרית הימים נכון יהיה הר בית השם בראשי הערים ונישא מגבעות, והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. זהו הפסוק בישעיה, מה יהיה באחרית הימים? הגויים כולם הלכו ואמרו נעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, לא מהאוניברסיטה העברית, אלא מציון תצא תורה, מהר בית השם, ודבר השם מירושלים. והפסוק בספר צפניה אומר, כי אז אהפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם לעובדו שכם אחד. זאת אומרת, משיח צדקנו, כאשר יגיע העולם כולו יתוקן, כולם יכירו בבורא כמו אדם הראשון קודם החטא. לא רק עם ישראל, אלא כל העולם כולו. קודם ביאת המשיח, התרבו חבלי הלידה צער אחר צער. הפסוק בדניאל אומר, ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך, והייתה עת צרה אשר לא נהיית מהיות גוי עד העת ההיא. ובעת ההיא ימלט עמך כל הנמצא כתוב בספר. עת צרה כבר נזכר בנבואה. בעת ההיא. עת צרה אשר לא נהיית מהיות גוי עד העת ההיא. מיום בריאת העולם לא הייתה אומה שספגה צרות כמו מה שיעבור טרם ביאת משיח, חבלי משיח. עוד כתוב מה מטרת אותם צער ואותם איסורים. התבררו והתלבנו והצרפו רבים. והרשיעו רשעים ולא יבינו כל רשעים, והמשכילים יבינו.
והנביא זכריה אומר, והבאתי את השלישית באש וצרפתים כצרוף את הכסף ובחנתים כבחון את הזהב. משמעות הדברים, כל החבלי לידה וכל חבלי המשיח הם למטרה אחת, להבחן, לברר, ללבן ולצרף. כמו שצורפים את הכסף, בוחנים את הזהב, בורא עולם מגיע לבדוק מי איתי ושייך איתי ושייך אליי, וישרוד לימות המשיח שהם עולם שכולו טוב, עולם שכולו שבת, ומי לא ראוי להגיע לשם וסיים פה. רבנו הרמק הקדוש בספרו אלימה כותב במילים הבאות, כתב את הדברים לפני למעלה מ-450 שנה. בסוף גלותנו זה, קרוב לזמן גאולתנו, התחזקו הצרות לישראל תכלית החוזק, ויצר להם, ויאמרו להרים כסונו, ולגבעות נפלו עלינו, מפני הצרות הגדולות אשר סובבו מכל עבר ומכל פינה, והתרבה הצער עד אשר לא יפנו אבות אל בנים, וכל מי שימצא עצמו לא לשלל, גיבור נוצח יקרה. ומה הטעם, הוא כותב, להגיע למצב כזה קשה? מה הטעם של צרות כאלה גדולות? והטעם שהשכינה תדין את ביתה, ויביאם על מסורת הברית, כדי לזכחם אל הגאולה, ואל הטוב המובטח לנו על ידי נביאיו. והטוב ההוא, שיעורו לא יחילהו שכל ורעיון. לכן, באותם הימים, חבלי משיח, ירבו הצרות לצרף את ישראל כפי הדין, וכל אחד ואחד כפי חובו יצטער. וכל מי שיקשה עורפו ולא ישוב, יאבד. ומי שייתן צברו בעול התשובה וקבלת הצרות בסבר פנים יפות, וייתן שכמו לסבול, יצטרף ויזכה. זה לשון קודשו של רבנו הרמק הקדוש. כל מי שיקשה עורפו ולא ישוב, יאבד. ומי שייתן צברו בעול התשובה וקבלת הצרות בסבר פנים יפות, ייתן שכמו לסבול, יצטרף ויזכה. אמר רבי יוחנן, אם ראית דור שצרות רבות באות עליו, כנהר, כמו המים הזורמים בנהר, אתה לא תופס את הצרה הראשונה, אתה מקבל דיווח על מה קורה הלאה. מה זה? חכה לו. חכה למשיח. שנאמר בישעיה, כי יבוא כנהר צר, רוח השם נוססה בו. וסמוך אליו ובא לציון גואל. זו גמרא סנהדרין דף צדיק חית. זה מסימני הגאולה, צרה אחר צרה, צירים אחרי צירים לקראת לידה. וכך כותב מפורשות בדורנו בספר מכתב מאליהו, על ידי חורבנה של מלכות אדום בפרט, עולה ומתגלה מלכות שמיים. חורבנה של אדום, שזה למעשה ארצות הברית, רוסיה, חורבנה של אדום יבוא רק על ידי חורבן העולם הזה. כאשר מביא הקדוש ברוך הוא את העולם למצב שיסודות חיי העולם הזה יתמוטטו. השלווה תתערער, חיי הפרט יהפכו לחיי דאגה, פחד ויסורים, וכל העולם כולו יעמוד תחת אימת ערס וחורבן. אלו חבלי משיח, ואז יתגלה אורו של משיח, אז יקוים הכתוב, ועלו מושעים בארציון לשפוט את הרסה, והייתה לשם המלוכה. כך כותב בספר מכתב מאליהו בדורנו זה. אחים יקרים, זה מוסכם מהראשונים ומאחרונים פה אחד. העולם הולך לקראת איפוס. כן, העולם הולך לקראת איפוס, זה חבלי משיח. חיי העולם הזה יתמוטטו, השלווה תתערר, חיי הפרט יהפכו לחיי דאגה, פחד ויסורים, וכל העולם כולו יעמוד תחת אימת ערס וחורבן. זה חבלי משיח. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, זכר צדיק קדוש לברכה, המושיען של ישראל, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. בספרו קדושת לוי כותב, על הפסוק, אפס בלתך גואלנו לימות המשיח. והוא כותב, כשיבוא משיח צדקנו, אז יתגלה שכל המאורעות שהיו לנו בגלות, כל התהליכים, כל הצרות, הכל היה הכנה מוכרחת אל הגאולה. עתה בגלות אינו נראה,
אבל בזמן הגאולה התגלה שכל ההליכים של חבלי משיח, הכל היה הכנה לגאולה שאי אפשר בלעדם. הנביא הושע כותב בספרו, כי ימים רבים ישבו בני ישראל, אין מלך ואין שר, ואין זבח ואין מצבה, ואין אפוד וטרפים. אחר ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוהיהם ואת דוד מלכם, ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים. תהיה מציאות שאין ממשלה, אין מלך ואין שר, אין זבח ואין מצבה, אין אפוד ואין טרפים. רק התשובה, ישובו בני ישראל, ביקשו את השם ואת דוד מלכם ואל טובו באחרית הימים. וכך כותב בספר שומר אמונים, כי ישראל הקדושים קודם ביאת הגואל בדורות האחרונים הם בצער וצרה שקולה וגלמודה, מבלי תורה ועבודה ומעשים טובים, וצר וצרה מכל צד. החבלי משיח רבותיי הם דווקא על ידי צעקות היולדת, הם דווקא על ידי המכאובים. אם לא היה את הצעקות והמכאובים ואת ההרגשות הנעל, לא היה תהליך ומציאות לבוא ולהגיע אל מצב של לידה. זה מוכרח להתבצע דווקא כך. וכך כותב בספר דברי יחזקאל, שמו של רבי יחזקאל משינובה, בשם הרב מירוף שיזר הצדיק לברכה. כל התפילות וכל העבודות שעושים ישראל, עכשיו בזמן הזה, אף שעדיין בן דוד לא בא, דע לך שהקדוש ברוך הוא מצרף את כל העבודות האלו, גם כשנעשים בחשיכה. ולעת הגאולה יראו כולם, איך שכל אלו היו נצרכים לגאולה, כל העבודות האלו, ובלעדם לא יכלה הגאולה לבוא. מה עלינו לעשות בזמן הזה של חבלי משיח? רבי אלחנן וסרמן, תלמיד רבנו החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, כותב, חבלי משיח מוכרחים לעבור, אבל המשכיל בעת ההיא ידום, והתכונן בהכנה דרבה, לראות בנחמת ציון וירושלים. שב בשקט, תן למי שמבין להמשיך להנהיג את העולם. אתה תמשיך להתפלל, אתה תמשיך לעשות את מה שאתה צריך לעשות כיהודי לפי הנתונים, ולא תעשיח דעת ולא תאבד ראש למרות הניסיונות מבית ומבחוץ. כותב רבנו החפץ חיים, כותב רבנו הרמק הקודש, שגם ציטט אותו רבנו החפץ חיים, באותם הימים תרבנה הצרות לצרף את ישראל כפי הדין, וכל אחד ואחד כפי חיובו יצטער, וכל מי שיקשה עורפו ולא ישוב יאבד, ומי שייתן צווארו בעול התשובה וקבלת הצרות בסבר פנים יפות וייתן שכמו לסבול, יצטרף ויזכה. זה לשון רבנו הרמק. הניסיונות לא היו קלים, חבלי משיח הם צירים תקופים. רבנו הנועם אלימלך מסביר מה זה חבלי משיח, למה אמרו מלשון חבל, והוא כותב, חבלי משיח בערב הגאולה, כי ביכול הקדוש ברוך הוא ימתח חבל ארוך מסוף העולם ועד סופו. חבל ארוך ימתח הקדוש ברוך הוא מסוף העולם ועד סופו, וכל בני ישראל כביכול יוחזו בזה החבל, והקדוש ברוך הוא ינער בחוזקה את החבל עם הניסיונות והצרות, ורבים ישמטו את החבל ויתייאשו ויפלו ארצה, ורק שומרי התורה, ורק המצפים לגאולה, ורק אלו שמערערים ועושים תשובה, יחזיקו חזק בחבל בכל כוחם, ולא ירפו מן החבל אשר יובילם לימות המשיח, וזהו חבלו של משיח. כן חביבי, תשכח מזה יותר מלא לשמור שבת, תשכחי מזה ללכת יותר לא צנוע, מנענעים עכשיו את החבל חזק. מי שירצה לשרוד יהיה חייב לאחוז בו חזק עם התקנון של בורא עולם, מי שלא חבל. והתורה מבשרת, ושבת עד השם אלוהיך, השב הוא אשר ישרוד, המצפה, המאמין והמקווה, לקראת ביאת הגואל, לקראת משיח צדקנו, לקראת עולם התיקון, הוא אשר ישרוד. אלו שעד עכשיו פסחו על שני הסעיפים, אלו שעכשיו מקבלים את הדין שמיים ורוצים להתחזק באמונה,
בשבילם פעל משה רבנו. אתה שרוצה לשוב בתשובה ואתה בינוני, פה ושם מקיים תורה, מקיים מצוות, משתדל, אבל נופל. עכשיו תבין, הגיע הבירור האחרון. אפילו אם נפלת לשפיכות דמים, אפילו אם נפלת לגילוי עריות, אפילו אם נפלת לעבודה זרה, לא משנה לאן נפלת, איפה שנפלת ואיך שאתה וכמות שאתה, עכשיו, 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 כמות שאתה, משה רבנו עורר עליך זכות אבות, זכות אברהם, זכות יצחק וזכות יעקב, שגם אם נפלת לשפיכות דמים, גילו עריות ועבודה זרה, ועכשיו אתה כבן עוני רוצה לחזור בתשובה, תשרוד את חבלי משיח. העולם הולך לקראת התיקון. הניסיונות הם הניסיונות קשים. הם ניסיונות קשים וקשים מאוד. חייבים לעבור את זה, ומי שישרוד זה שמישרוד באמונה, בביטחון, בתשובה ובעיניים נחשפות, בציפייה אל הגאולה. לא להתייאש, לא להישבר. זה חלק מהתיקון. ובכן, בין 13 עיקרי האמונה, אשר אינם יסודות הדת, ובלעדיהם אין קיום לתורת ישראל. נמנית האמונה בביאת המשיח. כפי שאנו אומרים, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. ואף על פי שיתמהמה, עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא. לפיכך כותב רבנו הרמב״ם, כל מי שאינו מאמין בו, או מפקפק בביאתו, בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון, כל מי שאינו מאמין בו, יצא מן כלל ישראל ונקרא כופר בעיקר, והוא בכלל יסוד האמונה בביאת המשיח, חיוב לחכות, לצפות לביאתו, ללא שום הגבלת זמן, מקום ותנאי, אלא אחכה לו בכל יום שיבוא, אחכה לו. אתה מחכה ומצפה לקראת ביאת משיח, לקראת מה? מה יעשה המשיח? שנבין למה אתה מחכה, במילה אחת. כותב הרמב״ם, המשיח עתיד לעמוד להחזיר מלכות דוד ליושנה. לא להקים ממשלה בכנסת של כופרים, לא. אלא משיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה, לממשלה הראשונה של דוד המלך, של דת, תורה ומצוות. ובונה המקדש ומקבץ נדחי ישראל, וחוזרים כל המשפטים בימיו כשהיו מקודם בזמן תורת משה. כולם הופכים להיות דוסים, חביבי, כן. זה ביאת משיח. כולם הולכים לשמור שבת. זה ביאת משיח. ובורא עולם מכוון את הכל, לאפס את העולם ולהחזיר את המציאות, כי התורה עומדת לעד. שיהיה לך שקט נפשי לעבוד את אלוהיך. לזה אתה מצפה לביאת משיח. היות והתורה היא נצחית, וכרגע יש לה מפרעים, הקדוש ברוך הוא מנפה את העולם, מסנן אותו. מי יבוא איתי אל עולם התיקון הנוכחי, אל הטוב האמיתי, שזה שקט נפשי לעסוק את רצון השם, ומי יישאר באמצע הדרך ויפול עם הקש. ועל כך כתב הרמב״ם, כל מי שאינו מאמין בו, שאינו מחכה לביאתו. לא בשאר נביאים בלבד הוא כופר, אלא בתורה כולה ומשה רבנו הוא כופר. אומרת הגמרא במסכת שבת, אחד משלושת השאלות שנשאל אדם בשעה שנפטר מהעולם לפני שנכנס בכלל לדין בעולם הבא. ציפית לישועה? ציפית לישועה במצב שעברת בחיים פה, האישי, הפרטני והכללי. האם ציפית לישועה, נשאת עיניים רגע לקראת גאולה אישית ולקראת גאולה כללית? הפסוק אומר, ולא בכסף תגאלו, ולא בכסף תגאלו, אומרים חז"ל, אומר רש"י, אלא בתשובה. כך כותב רש"י והרד"ק, ולא בכסף תגאלו. בני אדם נטו אחרי שטיות, אחרי אבלי העולם, אחרי בניית בית, אחרי פתיחת עסק, ושכחו את אלוהיהם. בא הבורא ואומר, אני לא אתן למצב להמשיך. אני כרגע הולך לבחון מי באמת הולך אל התיקון ומי פשוט יבין שכל מה שבנה היה חלום פורח ולא יעזר לו לא כספו, לא זהבו, לא מפעלה ולא נכסה ולא כלום, אלא רצוני. מצוות הציפוי לגאולה היא מצוות עשה מן התורה. כך כותב רבנו אסמק, מצוות עשה מהתורה. שבן אדם יצפה מתי יבוא משיח, מתי יהיה לי שלווה לשמור שבת,
מתי יהיה לי שלווה ללכת בצניעות בלי מפריע? מתי יהיה לי שלווה לקיים את רצון השם מבלי ערב רב על הראש ומבלי רחמנה לצלם או קרדת? מצווה הציפוי לגאולה היא מצוות עשה מהתורה לדעת הסמק. ולפי דעת יתר המפרשים היא חיוב גמור ומצוות עשה מדברי קבלה. היא מכלל האמונה בביאת משיח צדקנו, זוהי תקוות הגאולה. ואמר ביום ההוא, הנה אלוהינו זה, קיווינו לו ויושיענו. אפילו אם אין ביד ישראל, אלא הקיווי. כדאים הם לגאולה בשכר הקיווי. מצפה לישועת השם. אני מאמין שזה הולך למקום טוב. אני מאמין שזה הולך אל התיקון. אין לי תלונות כלפי מעלה, למה אני מתפלל וזה לא מסתדר. בחיים האישיים ובחיים הכלליים. בפרט ובכלל, אין לי תלונות, בורא העולם יודע מה הוא תוכן, מה הוא בורר, מה הוא שורף, מה מכניס לתנור, איך כל הפאזל מסתדר ואיך זה בא למקום הנכון. אייחל לו, ואני תמיד אייחל, ואוספתי על כל תהילתך, אומר דוד המלך, ואני תמיד אייחל, אייחל, אמרו ראשי תיבות, אם יתמעמע, חכה לו, אייחל, אם יתמעמע, חכה לו, ואני תמיד אייחל, והוספתי על כל תהילתך. בוא תאחל, תוסיף, תשבח את הבורא, לא תיפול מהאמונה, תחזיק חזק בחבל הדק, תן את הלב למשמעות, מה קראת בתפילה עד היום, על מה התפללת עד היום, אתה אוכל סידור, אתה הולך מתפלל שחרית מנחה ערבית לפעמים, מה אתה מזכיר שם? עד ברוך שאמר, מה זה הכל שמה? סדר הקורבנות של בית המקדש, סדר הקטורת של בית המקדש, שתבנה בית המקדש מרב ימינו, בתפילת 18, מביא גואל לבני ביניהם, ומהר לגואלנו גאולה שלמה, תקע בשופר גדול לחירותנו, אשיבה שופטנו, תשכון בתוך ירושלים עירך, כיסא דוד עבדך מהרה תצמיח, בני אותה בניין עולם, בונה ירושלים, עצמח דוד עבדך מהרה תצמיח, אשב עבודה לדביר ביתך, ותחזנה אלינו בשבחה לציון, וכשאתה גומר את העמידה, יהי רצון שיבנה בית המקדש מרבי אמנו, שים לב, כל התפילות כולם הולכים על מה? על משיח, על בניין בית המקדש. ואתה שכחת מזה לגמרי. ברכת המזון, רחם, על ירושלים עירך, על ארציון משכן כבודך, רחם, תגאל. והנה בורא עולם לוקח את זה לשם. בתפילת מוסף, שתעלנו בשמחה לארצנו, אתה תעלנו, כן. ואביאנו לציון עירך ברינה, לירושלים בית המקדשך בשמחת עולם. בראש חודש, בחגים, ביעלה ויבוא. זיכרון משיח בן דוד עבדך, זיכרון עיר קודשך. וכל התפילות כולם. בקדיש, ויקרב משיחה, וימליך מלכותי, עצמך פוקנה, יקרב משיחה. עד היום דקלמנו את זה בפה. כל תפילתן של ישראל אינו אלא על בית המקדש, זה שחרית מנחה ערבית, אבל עד היום דקלמנו את זה בפה מבלי דעת. כותב רבי יחזקאל לוינשטיין, רק אלו אשר ציפו לגאולה הם יזכו לראותה. כשם שמצינו במצרים, שיצאו רק אחד מחמישה, ויש אומרים אחד מחמישים, וחמושים עלו. ואמרו חז"ל שהקדוש ברוך הוא ראה שעליהם שררות במצרים, והיה חסר להם רצון לצאת, לכן מתו בשלושת ימי האפלה. כמו כן יהיה בגאולה עתידה, שהציפייה לגאולה תנאי הכרחי לזכות לגאולה. כך בספר אור יחזקאל, רבי יחזקאל לוינשטיין. מי שיזכה זה מי שישוב בתשובה. הקדוש ברוך הוא יושב ומחכה ומצפה לנו יותר מה שאנו מחכים לו. וכך אומר אליהו הנביא בספר תן דבי אליהו, מעיד אני עליי שמיים וארץ, שהקדוש ברוך הוא יושב ומצפה להם לישראל יותר ממה שמצפה האב לבנו, והאישה לבעלה. יותר ממה שמצפה האב לבנו, והאישה לבעלה. מצפה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל שיעשו תשובה כדי שיגאל אותם. ויבנה להם בית המקדש ולא יחרב העולם. תח הזה בורא העולם לא שכח אותך ולא שכח אותי. איך בכתה מישהי השבוע לא מצא מתי לבוא כל הצרה הזאת כשאני נשארתי רווקה? איך בכה לי מישהו ואני עוד בלי ילדים? ואיך בכה זה דווקא כשלקחתי את המשכנתא לבית? בורא עולם יודע כל אחד ואחד. איך סידר לו ומה סידר לו ומה כמות ומה הצער ומה הסבל ומה... לפי מצב בדיקת האמונה והביטחון האישי שלו, להאחז ולצאת מגדר בינוני אל האור הגדול. לא שכח אף אחד. יהיה זמן קצוב שנקרא בעיתה ויהיה אשר יהיה. בתוך הששת אלפים שנים של העולם, יש זמן קצוב, שיהיה אשר יהיה, משיח חייב לבוא. לא שואלים אותך ולא שתלוי באיזה מצב אתה. ויש מצב שנקרא אחישנה, אפשר להקדים את אותו מצב,
שני זמנים שונים. וכך אומר המדרש, אמר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אף על פי שנתתי קצבה לקט שיבוא. יש זמן קבוע, בתוך ה-6,000 שנה, שלא יכול לאחר אותו. בין עושים תשובה, בין שאין עושים תשובה. חייב לבוא. אבל אם יעשו תשובה, אני מביא אפילו שלא בעונתה. יש מצב של אחישנה. היה אם בקולו תשמעו, בכל רגע יכול לבוא. וכך אומר רבי שמעון, בתנחומה, בין עושים תשובה, בין אין עושים תשובה. כיוון שהגיע את הקט של בעיתה, מיד נגאלים. אני השם בעיתה. אחישנה. וכך כותב, הבן אור החיים הקדוש, אף אם לא יעשו תשובה, אי אפשר להתאחר מזמן לזמן הקצוב. כשיגיע תור הקץ הקצוב, לא יישאר לישראל שום דרך אחרת. כותב רבי אהרון רוט, במאמר הגאולה, תדעו החי, שיש לי כמה ראיות מהזוהר והמדרשים אשר ביררתי, שאם ישראל לא ישובו מעצמם ויהיו רשעים מורים, והגיע הזמן של בעיתה, יבוא על ידי גזרות ויחרוכו אותם לשיב. כמו שכתוב, חי אני נאום השם אלוהים, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה, אמלוך עליכם. יש זמן שנקרא בעיתה. זמן קבוע, לא יודע, זה יכול להיות הרגע, יכול להיות עוד שעה, יכול להיות עוד שבוע, שהוא זמן שיהיה אשר יהיה, משיח חייב לבוא, גם אם כולם רשעים גמורים. אלא מה הקדוש ברוך הוא עושה, אם הוא רואה שזה לא הולך לקראת תשובה, אז הוא יכריח אותנו לקראת תשובה. יביא את העולם למצב, תרצה או בעל תרצה, או לא תרצה, בכוח זה יקרה, שאתה תחזור בתשובה. ומי שלא ראו ייפול בדרך, נקודה. ויש בתוך הזמן הזה זמן שנקרא אחישנה. הזמן של האחישנה זה אם עם ישראל יהיו ראויים מצד עצמם, אז לא נצטרך את כל התהליכים וההליכים הקשים האלה, כדי להגיע אל הגאולה, אלא אנחנו היום מבקולות ישמעו כבר נביא את הגאולה מצד עצמנו. לסיום רבותיי, השיעור הנוכחי שלפנינו, הזכירו חזל כמה סגולות או איזה דברים יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח, ואומר אותם בקצרה. רבנו הרמב״ם כבר כותב בראש ובראשונה, כל הנביאים כולם ציוו על התשובה, ואין ישראל נגאלים אלא בתשובה. וכבר הבטיחה התורה שסוף ישראל לעשות תשובה, בסוף גלותן ומיד הם נגאלים. שנאמר, והיה כי יבואו אליך כל הדברים, ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו, זו הבטחה של התורה שישוב בתשובה. ראינו לפני כן, אם זה נעשה על ידי אחישנה, אז ודאי שזה יהיה על ידי תשובה. ואם זה על ידי בעיתה, הקדוש ברוך הוא יכריח לעשות תשובה. הגמרא אומרת מסכת יומא, אמר רבי יונתן, גדולה תשובה שמקרבת ומביאה את הגאולה, מביאה את הגאולה, שנאמר, הוא בא לציון גואל, איך לשווה פשע ביעקב. מה הטעם שבא לציון גואל? בגלל ששווה פשע יש ביעקב. הרמב״ם פסק הלכה שכך יהיה, וכפסקו של הרמב״ם זוהי ההלכה, חייב שיהיה תשובה לפני כן. כותב בספר תפילה למשה, דור שכולו זכאי וכולו חייב, לא על כל הדור מדובר, אלא על אדם פרטי שלא יישאר במצב בינוני, אלא הוא האדם הזה שהדור ראוי להימשך אחריו, או שהוא כולו יהיה כולו זכאי, או שהוא כולו יהיה כולו חייב. אבל על מצב בינוני לא ייתכן שהוא יישאר. נמצאים למדים רבותיי, יהיה צריך לחזור בתשובה, יהיו ניסיונות לא פשוטים, וכמו שהגמרא אומרת, וכמו שאמרו חז"ל, בעקבתא דמשיחא, יהיה קשה מאוד להחזיק ביהדות, כותב בספר בינת ישראל, כמו שקשה לטפס על קיר חלק, ככה ניסיונות יהיו קשים להחזיק מעמד בגלות הזאת. וכבר תיאר מצבנו דוד בספר תהילים ואמר, הושיעני אלוהים כי באו מים עד נפש, וחבל התורה והמצוות קשור משמיים לארץ. חבל התורה והמצוות. וכל יד התופסת בחבל התורה והמצוות יש לה תקווה, ובטח הוא, בטוח הוא, בתופסה בחבל, יתחזק הלב ויהיה בבטוח מהתביעה הגמורה ומהעבדה. אבל מי שיתיר ידו מהחבל, אין בינו ובין האלוקים דבקה. ויחזק עליו אלוקים המים, אשר יטביעו אותו לגמרי, ותחת המנוחה יתבלבל ויתבע ויאבד. הגמרא אומרת שאלו תלמידיו את רבי אלעזר, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? אמר להם, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זו הגמרא מסרת סנדרין, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. יעסוק בתורה, בגמילות חסדים, בין אדם לחברו, נהיה עם אחד, מקשה אחת, ועל הכל התשובה. איך מגיעים אל התשובה? וזו החתימה. כותב רבנו אחידה, תוקף תועלת שמירת שבת כמקיים כל המצוות. והיא הגומרת את התשובה להיקרא מבית ומחוץ. על ידי שמירת שבת נגמרת התשובה. אין ישראל נגאלים עד שישמרו שבת, כי הגאולה תבוא בתשובה.
ואי אפשר לתשובה בלתי שמירת שבת. ועל זה יסדנו שיעור נכבד שנקרא שבת תשובה, שבת ותשובה. סוף דבר, אחים יקרים, נמצאים כרגע בעיתות, בזמנים לא קלים, בזמנים קשים. עליהם התפללנו בברכת המזון, הרחמנו יחיינו וזקנו ויקרבנו למות המשיח, לבניין בית המקדש, לחיי העולם הבא. הימים באים, אנחנו בחבלי משיח, זה ברור לחלוטין. מה שנותר לנו לעשות זה אמונה פשוטה בבורא עולם, השתדלות בתשובה, בתורה ובמצוות, ופחות להיות מרותק ומאזין לכל מיני חדשות ואבלים שמסביב. גילו ברעדה, לא לצאת ולהתהלך ברחובות, דבר ברור, לשמור על כללי הבטיחות, אבל להתחזק מאוד ביהדות. רק זה מה שיציל אותנו, יעזור הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יתברך, שימתיק מעלינו את כל חבלי משיח, ונזכה בעזרת השם יתברך לגאולה קרובה ברחמים. כל החולים מאחינו בית ישראל, הקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה במהרה, וכל הבריאים יתמיד בריאותם. אמן, כן, יהי רצון.